שלום רב. עתה לאחר היום השני, לאחר שאנחנו מתוודעים לרקיע, שמיים שמבדילים בין המים שמעל לבין המים שמתחת, אנחנו מגיעים לבשורה יוצאת מן הכלל, לבשורה של מקום אחד. ויאמר אלוהים, יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה, ויהי כן, ולאחר מכן קורא אלוהים ליבשה ארץ, ולמקווה המים ימים. וירא אלוהים כי טוב. ובכן, יש לנו כאן התבוננות יוצאת מן הכלל במקום אחד. מהו אותו מקום אחד? ומהי אותה הבחנה בין המים שמתחת לרקיע, שמתחת לשמיים, שנקבעים למקום אחד שהוא מקווה מים, שנקרא ימים, לבין המים שמעל הרקיע? ובכן, ההבחנה היא באותו תהליך של עבודת אלוהים, של עבודת האמת, באותו תהליך הכרתי של קליטה ראשונית, של עיבוד הקליטה הראשונית, ושל הוצאת מסקנות אובייקטיביות. והכתוב אומר לנו שאותן מסקנות הן מקום אחד. הן מקום אחד, הן מבחינה חומרית, שזאת היבשה, והן מבחינה מופשטת, מבחינה רוחנית, של העובדות המופשטות. וזהו תהליך שהולך ונמשך בין היבשה לבין מקווה המים לבין המים העליונים. ומה שאנחנו שומעים כאן הוא שהמים התחתונים נקבעים למקום אחד, אבל המים העליונים נמצאים במצב סטטי. ובכן, מה יש לנו כאן למעשה? מה שיש לנו כאן למעשה מבחינת יסודות האמונה התבונית היא אותה התפתחות תבונית אל עבר המדע, המוסר ואל עבר האמונה. ואותה התפתחות של הקליטה הראשונית, של העיבוד שלה על גבי המים העליונים שנשארים מצב סטטי, שהם המצע האפריורי של המחשבה, שהוא מצע סטטי, שהוא מצע אפריורי תבוני טהור, אבל שהוא גם מצע תבוני מוסרי טהור, שהוא גם מצע תבוני אמוני טהור, כן? של מים עליונים שמצויים במצב סטטי, ואשר על גביהם מתרחש תהליך הכרתי, תבוני נעלה, תהליך אמוני תבוני, שהוא גם מדעי תבוני, שהוא גם מוסרי תבוני, של עיקבות העובדות הנקלטות, כן? למקום אחד, לעובדה אחת, הן בתחום החומר והן בתחום הרוח, עד שהיא מופרכת בתהליך שהוא תהליך תמידי, מכיוון שהאמת אינה מצויה בידי האדם, האמת שהאדם שואף אליה, שהיא עבודת אלוהים, שהיא עבודת האמת בכל תחומי המחשבה האנושית, הם בתחום המדעי, הם בתחום המוסרי והם בתחום האמוני, היא אמת שאנחנו לעולם לא נגיע אליה, היא אמת של תהליך מתמיד שאנחנו שואפים אליו ואנחנו פוסעים אליו בדרך האמת, בדרך האמונה המופתית, האוניברסלית, בדרך האמונה הישראלית. וההבדלה בין התבוננות האדם בחומר או ברוח היא הבדלה עתיקת יומין וגם מודרנית. כאשר אנחנו רואים בפילוסופיה העתיקה את ההתבוננות של אפלטון באידאות, כלומר באיזושהי הוויה מופשטת קבועה, מהותית, לעומת ההתבוננות של אריסטו ששוללת אותן אידאות של איזושהי הוויה מופשטת כשלעצמה, ורואה לנכון להתבונן במציאות היש, באורח תבוני, ולהסיק מסקנות בהתאם לה שמובילות לעובדות. והעניין הזה של התבוננות במציאות החומרית והסקת מסקנות שמובילות לעובדות קיבל ביטוי ביקורתי על ידי דויד יום ופתרון לכאורה אך ורק בתחום המדעי של קאנט, פתרון שהתיקון שלו מצוי בבעיה הן בתחום המוסרי והן בתחום האמוני, ומקבל תיקון בהתבוננות התבונית מוסרית הטהורה, כמו גם בהתבוננות האמונית מוסרית הטהורה, והתבוננות של קליטה הכרתית של היש ועיבודו על גבי מצע אפריורי, הן תבוני עיוני, הן תבוני מוסרי והן תבוני אמוני לעבר אותו מקום אחד, הן בעובדות החומריות והן בעובדות המופשטות הרוחניות בכל שלושת תחומי המחשבה האנושית, הן בתחום שמתבונן בחומר ביש שהוא התחום המדעי, הן בתחום שמתבונן במופשט ביש שהוא התחום המוסרי, והן בתחום שמתבונן במופשט הן ביש והן בגבול שבין המציאות שמעבר למציאות, שיצרה את המציאות ושכוללת אותה, שהוא התחום האמוני תבוני, שהוא התחום המופתי, האוניברסלי, האמוני ישראלי. ובבשורת המקום אחד אנחנו מתוודעים לשני מונחים יסודיים באמונה התבונית ובכלל. המונח הראשון הוא המקום והמונח השני הוא אחד, כן.
וכשאנחנו מתבוננים בתורה במונח אחד, אנחנו רואים מופע של אחד, של אחדות, של ייחודיות, כן? במספר מקומות מרכזיים. המקום המרכזי האחד הוא המקום שקודם למקום האחד, והוא היום האחד, האור האחד, כן? ועכשיו אנחנו נמצאים במקום אחד, ואני אדרש לפירוט של המושג מקום, כמו גם של המושג מקווה, שהוא די דומה בהבדל של מם לעומת ה', כן? במסגרת אחרת שהיא מסגרת מעמיקה יותר לגבי המילים והאותיות וכדומה, מבחינה אמונית תבונית, להבדיל מבחינות מיסטיות ואחרות, שהן התבוננויות שגויות שסותרות את יסודות האמונה התבונית. ובכן, היכן אנחנו רואים את המונח אחד? אנחנו רואים אותו במקומות רבים בתורה, ואנחנו רואים אותו גם בביאור התורה הראשוני של משה בספר דברים. ויש הבדל בין ההתבוננויות בתורה לבין ההתבוננויות בביאור הראשון של משה שנדרש תיקון. ובכן, את המושג אחד אנחנו רואים גם באחדות שבין האיש והאישה והיו לבשר אחד. אנחנו רואים אותו גם בהקשר של עם. ואגב, ההקשר של אחד ועם הוא בדרך כלל הקשר שלילי בתורה. כאשר יהובה אומר בפרשת מגדל בבל, ויאמר יהובה הן עם אחד ושפה אחת לכולם, וזה החילם לעשות, ועתה לא יבצע מהם כל אשר יזמו לעשות. וההתבוננות השלילית הזאת בעם אחד, כן, סלש עם אחד, מדינה אחת, מנהיג אחד, וכדומה, אנחנו גם רואים בהתייחסות של אבימלך, כאשר אברהם לא מגלה לו ששרה היא אשתו וכדומה, ואז אבימלך אומר לו, מה זאת עשית לנו? כמעט שכב אחד העם, את אשתך והבאת עלינו אשם. ואנחנו רואים שוב את ההתבוננות של עם אחד, כן? של עם אחד או אחד העם, כן? אנחנו רואים את ההתבוננות הזאת גם בפרשה של דינה בת יעקב עם אנשי שכם, כאשר מפתים אותם שמעון ולוי, ואז אנשי שכם אומרים, אך בזאת יאותו לנו האנשים לשבת איתנו, להיות לעם אחד וכדומה. והמושג אחד מופיע גם בחלומות יוסף ובקשר שלו לפרעה. חלום פרעה אחד הוא את אשר האלוהים עושה הגיד לפרעה. כלומר, אנחנו כאן שוב מתוודעים לפרשנות אחת, פרשנות אובייקטיבית מופתית אחת. והתבוננות נוספת בספר בראשית, לפי החלוקה הנוכחית, כן, על המושג אחד, הוא בנוגע לאחד השיחים, כן? וזה עניין שהתקשר לנו לאחר מכן לנושא המקום. זאת כאשר אברהם מגרש את הגר ואת בנה ישמעאל, ושם נאמר, ויכלו המים מן החמת, כלומר המים שהיו עם הגר זלו, ואז ברוב ייאוש, לפני שהמלאך מגיע, היא משליכה את הילד תחת אחד השיחים. ובואו נראה איך הדברים האלה מתקשרים לנו. כי לאחר מכן, אומר אלוהים לאברהם, אני מדגיש אלוהים, לא יהובה, ויאמר, קח נא את בנך יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה, על אחד ההרים, אשר אומר אליך. וכמובן שהר המוריה, שלאחר מכן נזכר בהקשר של בית המקדש או הר הבית וכדומה, לא נזכר בשום מקום בתורה, לא בשום מקום בספר התורה ולא בכדי. אלא אחד הערים אשר אראך בארץ המוריה. והעניין הזה מתקשר לנו עכשיו לנושא המקום. כאשר נאמר למשה בבשורת הסנה, אל תקרב אלום, של נעליך מעל רגליך. כי המקום אשר עליו אתה עומד, אדמת קודש הוא. והעניין הזה של מקום מצד אחד ואחד מצד שני, של מקום אחד, מתקשר לנו עם אחד מהיסודות של האמונה היהודית, ולא רק של האמונה היהודית, אלא גם של האמונה הנוצרית וגם של האמונה המוסלמית. את אותה התייחסות למקום המקודש. או מה שנקרא לבית המקדש, שכמובן נתייחס אליו בבשורה נפרדת ומפורטת. כאשר בהוראת יהובה אל משה בנוגע לבניין המשכן, נאמר בין היתר, ועשו לי מקדש
ושכנתי בתוכם, לא בתוכו אלא בתוכם. כמובן שנדרשו לכך בפרוטרוט בצורה שגויה, כן, המשמעות שבתוכו ולא בתוכם, ושוב אני אדרש לך בפרוטרוט בהמשך. ואל מול אותה הנחיה למשכן אחד, לאוהל אחד, למקום אחד, אנחנו נראה את ההתבוננות בספר דברים, כלומר בביאור הראשון בתורה של משה, הן לגבי המקום שנתפס לאחר מכן כבית המקדש, והן לגבי ההתבוננות ביסוד האמונה, את אותה טעות של משה בביאור הראשוני שנדרשת תיקון. והטעות הראשונה נמצאת באחד מהיסודות של היהדות, והיא באותו פסוק נפלא, שמע ישראל יהובה אלוהינו יהובה אחד. וזאת התבוננות שמחד מציינת שההתבוננות במציאות היא התבוננות אובייקטיבית אחת, אבל מצד שני היא מזהה את המציאות, כן, את יהובה, עם אלוהים, שזה מתאים יותר אולי לשפינוזה, ולא מתאים להתבוננות שהתורה מצווה עלינו בביאור המופתי. כלומר, שהיסוד הוא אלוהים, שהוא המציאות שיצרה את מציאות היש, את ההוויה, וכוללת אותה גם יחד. והשגיאה הזאת שאנחנו נראה בספר דברים, היא שגיאה שממשיכה לאחר מכן, גם בהתבוננות של הביאור הראשון, שהיא התבוננות זהירה, אבל בעייתית, בנושא המקדש. כאשר משה מבאר את התורה בניגוד לאמור בתורה, לעניין משכן אחד, אוהל אחד, שאני אדרש לכך בפרוטרוט לאחר מכן, ואומר, כי אם אל המקום אשר יבחר יהובה אלוהיכם, מעניין מאוד שהוא לא אומר אלוהינו, אלא אלוהיכם, מכל שבטיכם לשום את שמו, שם לשוכנו, תדרשו ובאת שמה. והבאתם שמה עולתכם וזבחיכם, וכו' וכו', ואז הוא אומר, משפט מכונן, לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום, איש כל הישר בעיניו, הישמר לך פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה. ובכן, מצד אחד התבוננות במה שכתוב כאן, מבחינה זו ששמו לא ישוכן בכל מקום סובייקטיבי, זו התבוננות של פרשנות אחת. באמת הפרשנות הסבירה כאן היא שהוא מתכוון לבניין בית המקדש באחד השבטים וכדומה, ועל כך נבנו תילי תילים של תיאוריות וכדומה, אבל ראוי להתבונן בכך שהוא אומר שאתם לא תעשו את מה שאתם עושים פה היום. ומה אתם עושים פה היום? מה אתם עושים באור אלוהים היום? מה שאתם עושים באור אלוהים היום זה המשכן האחד, זה האוהל האחד בתוככם. ואני כמובן אגע בפרוטרוט בנושא ההתבוננות הנכונה, המופתית, הישראלית, בנושא המקדש, שהיא לא התבוננות בבית המקדש, אלא התבוננות בהר בית יהובה וכדומה, בהמשך מופתי, אוניברסלי וישראלי לנבואתו של ישעיהו, שהוא שונה לחלוטין מההתבוננויות שהתבוננו לאחר מכן בנושא בית המקדש, הבית הראשון, השני, ורחמנא ליצלן הבית השלישי, במובנו הפיזי, להבדיל מההתבוננות המקום האחד, בהכרה, בהליכה לעבר מסקנות עובדתיות אובייקטיביות, הן בחומר והן ברוח, הן בהוויה הגשמית והן בהוויה המופשטת של המקום האחד. לא מקום אחד של אבנים, אלא מקום אחד של האמונה התבונית, של ההגעה לעבר העובדות החומריות והמופשטות, אל המקום האחד של היבשה ושל מקווה המים, של הארץ ושל הימים. ודומה שאת התפיסה שלפיה באיזשהו היכל, איזשהו בית שעשוי מחומר, מצוי אלוהים או מצוי שמו של אלוהים וכדומה, שהיא תפיסה שגויה אל מול היסודות, תפסו יסודות האמונה הנוצרית והמוסלמית, אבל תפסו זאת גם הם בצורה שגויה. ומדוע? מפני שבברית החדשה, בבשורת יוחנן, נאמר לגבי ישו, שהוא אומר לתלמידים שלו, הרסו את ההיכל הזה ובשלושה ימים הקימנו. ואילו בבשורת מתי, כאשר הוא עומד למשפט, טוענים נגדו עדי השקר, אני יכול להרוס את היכל האלוהים ושלושה ימים לבנות אותו. ובכן, אם אנחנו מתבוננים בהבדל בין שתי הגרסאות, אכן נאמר במקום אחד היכל ובמקום אחד היכל האלוהים, זה הרי לא היכל האלוהים, ולכן מדובר לכאורה בטענת שקר, אבל ישו כאן לא בא ואומר כל אחת ואחד מכם, כן, כשהוא פוסע בדרך האמת, כן, יכול להקים את ההיכל, כן. ולמרות זאת,
יש כאן תפיסה שאותה אבן, כפי שהוא אומר, לא תישאר פה אבן על אבן. מצד שני, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, כן? אותה תפיסה מתחברת לתפיסת הנביאים הגדולים, אשר ראו באותה תפיסה של בית המקדש כתפיסה של מאורת פריצים, וראו את הבשורה של לא יישא גוי אל גוי חרב וכדומה, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים, כעלייה אל הר בית יהובה, ולא אל איזשהו בית מקדש שבו שוכן שמו של אלוהים וכדומה וכדומה, להבדיל מהמצווה היסודית, ושכנתי בתוכם לגבי המשכן האחד ולגבי האוהל האחד, ואני אדרש לכך בהמשך. ודומה שגם ביסודו של האסלאם ניכרת התפיסה לגבי מקום שהוא מקודש, כאשר בסורת המסע הלילי מדובר בעלייה מהמסגד המקודש אל המסגד הקיצון. וגם את העניין הזה, כפי שאמרתי קודם לכן, חכמי הדת הפכו לאיזה סיפור של עלייה על יצור פלאי וכדומה, ממכה לירושלים, אחרי זה עלייה לרקיע השביעי וכדומה וכדומה, ועיוותו לחלוטין את היסוד שגם הוא נשען על היעדר ניתוח מופתי יסודי של יסוד היסודות, של מהותו של המקום, של מהותו של האחד, של מהותו של העניין היסודי של המקום האחד, של המסקנה לעבר העובדה האובייקטיבית, הן בחומר והן במופשט, הן בגשמי והן ברוחני, הן ביבשה והן במקווה המים, בארץ ובימים, כן? באותו תהליך שלאחר מכן אנחנו נראה שהוא תהליך של שיח מתמיד בעניין כי המקום אשר עליו אתה עומד, כי המקום אשר עליו את עומדת, אדמת קודש